קמתה 31. 5 יום לסיום. היה טוב, וטוב שהיה. צוק איתן 2014. תש נופל עלינו. עדיף אחות? זונה מאח גנן. סתם, אוהבים אותך. לשריון איבדתי אושר, רק עמדתי באתי אושר, איכשהו נתחלתי בשמירה, ולמה אין לי שעות שינה? על הפין שלא דפקתי, על הגילוח שפספסתי, על טעויות סופם שבת, כי ככה זה פה בקמה, והמרחק מגעגוע הוא המרחק משיזפון. אני עוצם את העיניים ומתעורר תחת גחון, ומי יזכור שלא אהיה פה, ומי יעשה את הפש. אני עוצם את העיניים וחולם להיות חפש. השבתות שלא יצאתי והסופשים שפספסתי, הכישלונות מול ההגנה, ואיך הגעתי עד לכאן. החברה שנטשה אותי והקמדית ששיחקה בי, עכשיו נשארתי פה לבד ובמשטח עושה בה, והמרחק מגעגוע הוא המרחק משיזפון. אני עוצם את העיניים ונתגעתי לשריון, ומי יזכור שלא אהיה פה, ומי יעשה את הפש. אני עוצם את העיניים ורק שלא נצא קקה.